שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קציצות ירקות עם אפונה ושועית. המצרכים הם 2 כוסות פנקו, 3 בצלים חתוכים לפרוסות, 500 גרם אפונה, 800 גרם שועית שחורה, צרור פטרוזיליה, שמן לטיגון, 2 ביצים, חצי כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, כפית פפריקה, חצי כפית קרי ו8 שיני שום. אופן ההכנה: אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את השמן. כשהשמן חם אני מוסיפה את הבצל ומטגנת עד להזבה. אני שמה את הבצל המטוגן בקערה. אני טוחנת במיקסר את כל המצרכים מלבד התבלינים: שועית שחורה, פטרוזיליה, את השום, בצל מטוגן, פנקו, אפונה, ואת הביצים. אני מוסיפה את התבלינים לקערה: פלפל שחור, קרי, פפריקה, ומלח, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. התערובת צריכה להיות מעט קשה. אם התערובת רכה מדי, תוסיפו מעט פנקו. אני שמה את התערובת בקערה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר ל-20 דקות.
אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה כ3 כפות שמן. כשהשמן חם, אני לוקחת חלק מהתערובת, יוצרת כדור ומשטחת מעט, ושמה במחבת, ומטגנת כמה דקות עד שהתחתית בצבע זהוב יפה. אני הופכת לצד השני ומטגנת עד שהתחתית בצבע זהוב יפה. אני ממשיכה להכין קציצות עד שנגמר התערובת. מוציאה לצלחת על נייר סופג. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.